היי, קוראים לי אסף, התחלתי לשתות את האינטרה לפני 5 חודשים. הייתי מאוד סקפטי, לא ידעתי מה זה מצפרות, מה כבר יכול לעשות לי, אבל אחרי 3 שבועות התחלתי להרגיש את האנרגיה שהוא נותן לי, את עוד איזון שאולי הייתי צריך, אבל מסתבר שהייתי צריך. התחלתי לישון יותר טוב בלילה, התחלתי להיות ערני יותר טוב. סך הכל אני משתדל לשמור על בריאות, אבל האינטרה נתן לי עוד איזושהי תוספת, או אפשר לקרוא לזה בסיס טוב. אז נעים לי וכיף לי עם אינטרה. שמי מלי צפירה, אני משתמשת באינטרה כבר 1.5 שנה, וזה שינה לי את החיים. הייתי סובלת המון ממיגרנות, ולא יכולתי לקום בבקרים בגלל המיגרנות. עכשיו אני קמה ופעילה ועושה המון דברים, גם אחרי שעות העבודה. אין כמו אינטרה. אני התחלתי לשתות אינטרה לפני 2 ו3 חודשים בערך, וחודשיים לאחר שהתחלתי לשתות את האינטרה, כאבי מחזור שלי הפסיקו, שהיו שנים, היו לי נשירת שיער, כאבי פרקים מגיל הנערות שלי. גם לבני המשפחה שלי היו דברים נפלאים בעקבות האינטרה. לבן שלי היה טופיק דרמטיטיס, שזה אסתמה של העור, מי שמכיר, ולאחר חודשיים כבר לא היו לו פצעים, לאחר שהוא סבל ודימם במשך 9 שנים. לחץ דם נמוך התאזן. אני מאחלת לכל אחד שינסה ויחווה. אוקיי, אז אני קוסמטיקאית רפואית, אני עובדת המון, מתעייפת המון, ומאז שהתחלתי לשתות אני מרגישה הרבה יותר אנרגיה, פשוט ערנית, תוססת כל הזמן, ומה עוד שמאחר ויש לי בעיות רפואיות ככה די מורכבות, בקצרה זה עם הלב וקרישיות יתר וכאלה, השבוע הייתי במכון הלב בביקורת, והרופא פשוט שאל אותי אם אני מאוהבת. שאלתי למה? אז אמר, לא יודע, מעולם לא הלך כזה לחץ דם, באמת, הכל היה נהדר ונפלא, ואפילו ויתר לי על האקו לב שהייתי צריכה לעשות, ואני מאושרת. מאז שהתחלתי להשתמש באינטרה, אני מרגיש הרבה יותר ערני, הרבה יותר מפוקס, צריך פחות קפה בשביל להתעורר. היו לי כאבי גב מאוד חריפים, שהיה שם דלקת, ואחרי 1.5 חודשים אני כבר לא מרגיש את הגב, את הבעיות של הגב, וגם עברתי חורף שלם בלי להיות חולה יום אחד. שווה. אינטרה בשבילי זה אחד מהדברים הכי שינו משמעותית את הבריאות שלי, והייתה לי אסתמה, עדיין יש לי, אבל האסתמה התאזנה בצורה משמעותית. היו לי אלרגיות יותר מ10 שנים, שפשוט נפסקו אחר 1.5 חודש של שתייה של אינטרה. אני שותה אינטרה כבר כמה חודשים ומרגיש מעולה. הייתי חולה אולי פעם אחת או פעמיים בתקופה הזו, ופשוט נגיד שתיתי כמות יותר גדולה של אינטרה, והמצב השתפר פלאים. זהו, אני מבחינתי ממליץ על האינטרה לכל אחד. בשבילי האינטרה זה קודם כל יצר מחדש את האפשרות להיות במשפחה בריאה. כאשר אצלי באופן אישי, אז הסימנים הלבנים האלה של הציפורניים, של החוסר ויטמינים, נעלמו לחלוטין, ציפורניים נהיו הרבה יותר חזקות. דבר נוסף כמובן, מערכת העיכול השתחררה, נהייתה הרבה יותר חלקה ויומיומית, נקרא לזה, לעומת הצירויות כמעט כל ימי חיי. ריכוז לאורך כל היום, אני טכנאי, מסתובב, יש לי המון פעילות כל היום, אז אני כל היום בריכוז מלא עד הלילה ממש. בלילה אני נרדם תוך כמה שניות, הכי כיף. אין כמו אינטרה. טוב, שמי נגר עזרא, אני שותה את האינטרה כבר הרבה זמן.
עכשיו, מה שזה עזר לי, שזה הוריד לי קצת את הכולסטרול. אני הייתי סובל מהברכיים, שאם הייתי יורד למטה, לא הייתי יכול להתרומם בחזרה. היום, ברוך השם, הכל בסדר, וגם כן עוד תופעה שהרגשתי, שכל חורף הייתי פעמיים 3 חולה. השנה פתאום הרגשתי שאני, כמו שאומרים, בלי הצטננות, בלי כלום, וגם כן בבוקר, כשאני קם בבוקר, אני קם ערני, וזהו. האינטרה בשבילי זה שינוי חיים. פשוט מאוד, כמו שאמרתי. אמא שלי השתמשה באינטרה, היא הייתה מה שנקרא המבחן הראשון. היא הייתה סובלת מאסתמה, 4 פעמים ביום בנטולין, מקדש של אינהלציה על השיש, מי שמכיר את זה. אחרי 1.5 חודשים, או 1 חודשיים ושבועיים, מי שרוצה לקרוא לזה כך, נגמר האסתמה, פשוט מאוד. היא הפסיקה להשתמש בבנטולין, המשיכה לעשות פעילויות כאלה ואחרות, וראינו תוצאות. אשתי, שהייתה מספר 1 בסקפטיות, לנשירת שיער, 3 שבועות, הפסיק לה נשירת שיער מטורפת ברמות של ממש לאסוף חבילות מהרצפה. זה נשמע הזוי, אבל זה עובד. אני עצמי, מערכת חיסונית כושלת. כל ימי העבודה שלי, נובמבר-ינואר, במיטה. אחרי האינטרה, אני מבקר את הרופאים פעם בשנה, תודה לאל, רק בשביל בדיקות דם כלליות. תודה רבה. אני כבר 9 שנים עם האינטרה. זה שיפר את איכות החיי שאני לא לוקחת כבר כדורים ממיגרנות חזקות ובעיות גב ודלקות ואנרגיה וסכרת, שהכל שינה את חיי, ואני ממליצה בחום לכולם. אינטרה בשבילי שינה לי את תפיסת החיים בכלל נוגע לבריאות. הפסקתי לעשן, ירדתי במשקל, כאבי ברכיים שאני כבר לא מרגישה אותם בעיקר בחורף. לאמא שלי ירד סוכר, כולסטרול בגוף, שחור על גבי לבן, אי אפשר להתווכח עם עובדות. אנרגיות מטורפות, אני עובדת בגן ילדים, אני ממשיכה לעוד 2 משרות אחר כך, באנרגיות טובות ומטורפות. זהו, אני לא מפסיקה לחייך מאז. אני התחלתי להשתמש במוצר לפני 1.5 חודשים, והמוצר פשוט עשה פלאים אצלי בבית, בני משפחתי. אנרגיה מאוד גבוהה, אני ובעלי. הרפס שעבר ללא שום תרופות. ילדה קטנה בת 6 סבלה 5 שנים מדלקות אוזניים כרוניות, אנטיביוטיקה, פרוביוטיקה. אחרי 1 חודשיים שימוש האוזניים נקיות, הרופא מופתע ובגדול. ילד אמצעי, בעיות של קשב וריכוז, יש שיפור אדיר בארגון ובסדר. שותים ומאושרים, ממליצה לכולם. קוראים לי שחר, המוצר עזר לי מאוד עם ערנות, נזלת כרונית. לפני כן סבלתי שנים מנזלת כרונית, הסתובב עם טישו בכיסים, כל פינה בבית, באוטו. אחרי 3 חודשים זה נעלם, דברים נוספים מדהימים קרו במשפחה, כמו איזון של לחץ דם, סוכר, מיגרנות, כאבי ראש, אסתמה, עוד המון דברים. תודה רבה ושיהיה לי לבריאות. אני שותה את האינטרה 14 שנים. לפני זה הייתי בחור צעיר, בן 23, אבל הייתי כל הזמן חולה. הייתי חולה כמו שכולם חולים, זה היה נראה לי נורמלי לגמרי להיות חולה. ובאמת ב-14 שנים האחרונות הייתי חולה אולי פעמיים, ובפעמיים האלה פשוט לקחתי יותר אינטרה ויצאתי מזה, וזה בכלל לא מובן מאליו. היום אני בן 38, אני פשוט מרגיש הרבה יותר בריא. יש לי לספר על האינטרה, שאני מכיר אותו הרבה שנים, רק עשיתי הפסקה קצרה וחבל על כל דקה שלא השתמשתי. מה שהמוצר עשה לי זה כאבי ראש שהיו לי חזקים, שיכול להיות שזה הגיע למצב של מיגרנות, אבל בגלל שאני אופטימי אמרתי שזה רק כאב ראש לא נעים לפחות פעם בשבוע. כולל בשבתות, אחרי שהייתי שותה יין, הייתי קם בבוקר, חבל על הזמן. בקיצור, האינטרה הוריד לי טוטלית את הכאב ראש. אנרגיה, ברוך השם שגם ככה יש, התעצמה בהרבה. ממש מ-5 בבוקר, שזה תפילה, תורה, עבודה, ויש הרבה כוח ורצון לעשות את האינטרה. עוד דבר, כל מיני כאבי גב ורגליים, בגלל אני ברוך השם, הכל בסדר, אבל מדרסים, אז קצת הגוף לא מאוזן. קיצור, נעלמו טוטלי. מערכת עיכול השתפרה. בקיצור, אני אומר שהאינטרה זה גן עדן של שוטים, אבל בתף. אני צריך אינטרה מזה כ-11 שנה. אינטרה עזרה לי במעשה של מערכת עיכול, בדלקות עיניים. לאשתי זה עזר בנושא של כולסטרול, לחץ דם. פשוט מדהים, תודה.
אני צורכת האינטרה זה כבר 12 שנה. מה שהתחלתי עד עכשיו, אני משתמשת אותה. אינטרה זה משקה מעולה. זה בכל דבר אפשר להשתמש, גם פנימי וגם חיצוני. היה הרבה בעיות בבריאותי, זה אם שאפשר לספר עכשיו, זה לא מספיק החודש. רק אני אגיד עידוד מאוד חשוב, לאנשים שסובלים לשיניים, או כאבים, או נפוחות, או אחרי תאונת דרכים, זה יכול לעזור, גם פנימי וגם חיצוני. אם יש למשל לעשות שתלים, זה מאוד קשה לסבול את זה, זה מאוד כאב, אבל אם אתם מורחים, או נותנים פשוט תחבושת מאינטרה, אז זה מוריד כאב בתוך 15 דקות בערך, ונפיחות יכול להוריד בתוך חצי שעה. אז את האינטרה אני מכירה כבר משנת 2002. הדבר הכי חשוב שאני רוצה לדבר עליו זה בנושא של הפרעות קשב וריכוז. אני מאמנת אישית להפרעות קשב וריכוז ומתמחה בכל מה שתחום קשור ללקויות למידה והפרעות קשב. בני, שהוא היה בן 4.5, לראשונה נאמר לי שיש לו הפרעת קשב. התחלנו עם האינטרה, היום הוא בכיתה ח'. האינטרה עזרה לו למעשה להיות ממוקד, להצליח בלימודים. בני בן 19.5 נמצא היום בצבא דור. הוא לא הסכים לצאת לעשות את בחינות הבגרות ללא האינטרה. אז האינטרה למעשה בבית אצלנו על תקן של עזרה בלימודים, הצלחה, כל מה שקשור לזה. התחלתי בעקבות שאימא שלי ואחותי שתו את זה בשביל המגרנות שלהם והנשירת שיער, ועוד כל מיני עניינים אישיים שלהם. אני התחלתי את זה גם בגלל העסק וגם בגלל הברך, שהיה לי בעיה בברך, בניסקוס ככה אמרו. פיזיותרפיות לא עזרו לי כחצי שנה, לא עזרו לי בכלל. גם כשהשתחררתי מהצבא, המשכתי פיזיותרפיות, לא עזר שום דבר. התחלתי עם האינטרה. בערך חודש ראיתי שינוי קטן. אחרי חודשיים כבר שכחתי מהכאב הזה. ועוד כל מיני בעיות כמו דחורים שהיו לי, שזה לא היה נעים מאוד בכלל. וזהו, אני יכול רק להגיד אנרגיות, ואנחנו כתימנים יש לנו הרבה אנרגיות, אבל ככה התווספו, ולחיות טוב יותר כל יום. שלום, קוראים לי מייקל. אני התחלתי להשתמש באינטרל לפני 5 חודשים. לקח לי כחודש ושבוע עד שהתחלתי לחוש משהו. הדבר הראשון שחשתי זה התחזקתי מבפנים. המערכת חיסון שלי התחזקה מאוד. הפסקתי להיות רגיש לקור ובכלל. השיער שלי הפסיק להיות שומני, העור שלי הפסיק להיות שומני, התחלתי להיות מרוכז, פוקוס מוחלט. פעם לא הייתי כזה, הייתי צריך לקחת ריטלין תקופה, וזה לא עשה לי טוב, ואני פשוט, זה נותן לי הרגשה חיונית כל היום. אני לא שותה קפה, הפסקתי, בהתחלה הייתי שותה המון קפה, ויש לי אנרגיה מוחלטת כל היום, ואני פשוט מרגיש טוב. אני באינטרה לפני 5 חודשים. השתמשתי באינטרה לפני חודשיים, כאילו פרטי. עשיתי בדיקה לעצמי, היה לי חיידק בקיבה. אחרי חודש ולקחתי, עשיתי בדיקה, נעלם לי. את האמת, 2 דברים אני חייב להגיד. קודם כל אני עובד ברתחות, וזה היה בדיוק שלשום. שכחתי להביא את הטריפות עיניים, את הלוקלין מהבית, אבל יש לי בו ברמת גן את האינטרה. זה היה לי, כאב לי מאוד בעיניים בלילה, כי רתחתי בלי משיכה. ואז באמת שמתי 2 טיפות בכל עין מהאינטרה, וזה בדיוק אחרי 12 דקות נעלם לי, לא כאב ולא אודם בעיניים, וישנתי טוב. אז אני שותה את האינטרה כבר 12 שנה. בשבילי הוא שינה את החיים, האמיץ הזה. מה שהכי אפשר, זאת אומרת, קודם כל אני נפטרתי ממיגרנות ששנים סבלתי, וכבר 12 שנים אין לי. ודבר אחרון שקרה לי בזמן האחרון, הייתה לי כוויה כימית ביד, ואני יכולה להוכיח את התמונה ומה שקרה לי, ופשוט אפשר לראות שעכשיו אין כלום, אין סימן אפילו. ובשבילי זה שינה הרבה דברים, גם מבחינת הילדים שלי, אמא שלי, וכל המשפחה, והמון אנשים שאני אוהבת.
אני משתמשת באינטרה כבר חודש ימים, כחודש ימים, ואני יכולה להעיד שזה עזר לי אישית, אך לאחר כ4 ימים בערך משהו כזה, אני בדרך כלל סבלתי באופן תמידי מנזלת כרונית. לאחר 4 ימים אני יכולה להעיד שאני מאותו יום אפי יבש, ונזלת אין, אני לא זקוקה יותר לטישו כמו שהייתי בעבר. ואין, זה עושה חיים הרבה יותר קלים. שלא לדבר על ירידה במשקל, שאני מרגישה פתאום בחודש הזה דבר שאנשים מדברים אליי, ושואלים אותי למה כביכול אם ירדתי או לא, ואני אומרת שלא, לא עשיתי שום דבר מעבר לזה שאני אוכלת כרגיל. אז כנראה שיש משהו אני מאמינה בו, באינטרה, ואני חושבת ששווה להשתמש. אני גם בעצמי ממליצה לכל חבריי, לכל משפחתי. זה כיף, תענוג, חיים חדשים, אני מאמינה לאיכות חיים טובה יותר, והעיקר שיהיה טוב, זה הכי חשוב. אני נכנסתי לחברת לייפסטייל דרך חברה, ואני כבר 3 חודשים. ניסיתי את האינטרה עליי, אחרי כמה ימים כבר הרגשתי שיפור. היד מאוד כאבה לי, התחלתי להרגיש את השיפור. חודש אחרי כבר נעלמו לי כל הכאבים. זה עבד גם על בעלי. הידיים שלו ממש, הוא סבל מהן, כאבים נוראים, דלקות בידיים, ועכשיו הוא חודשיים משתמש, הידיים שלו לגמרי נרפאו. אחותי הפסיקה כדור שלקחה יום לחומציות יתר. פטריה שהייתה לה בראש נעלמה לה. אחותי, עוד אחות, הורידה את המינון של הלחץ דם, והיא לא יכלה להרים את היד. אחרי 10 ימים היא הרגישה שהיא כן יכולה להרים את היד. זה לגמרי העלים לה את הכאבים. התחלתי לשתות אינטרה לפני כחודש וחצי, משהו כזה. והייתה לי פטריה נורא מגרדת, ששום תרופה או משחה שמרחתי לא ממש העבירה אותה. שבוע לאחר שהתחלתי לשתות אינטרה, היא פשוט הרגשתי שהיא נעלמה. האינטרה גרמה לי תחושות טובות, מרץ, וגם אני הייתי נוטלת כדורים לקיבה נגד חומציות, אז תודה לאל אני סיימתי עם זה. ובאור גם, בעיות אור היו לי בראש או בגוף, וגם אלה עברו. אני סבלתי בכפות הרגליים משנת 2000 עד 2008, אוגוסט 2008, התחלתי להשתמש באינטרה. היו לי רגליים כמו של פיל, עם גירודים, הפרשות. הרפואה לא יכלה לעזור לי, לא יודעים, זה לא אלרגיה, ייתכן זה אלרגיה אבל לא יודעים מה, זה לא פטריה. לאחר 1.5 שבוע הייתה לי רגיעה בגירודים, ולאחר 1.5 חודש רגליים כמו של תינוק. זה גם היה שימוש, גם שתיתי וגם שימוש חיצוני. ועוד דברים שזה עזר, המון בעיות שפתר לי. אני כבר שותה אינטרה במשך 1.5 שנה, ומאז שהתחלתי עם זה, החיים שלי השתפרו פלאים, אני בריאה, ברוך השם. חיה יותר טוב, אנרגטית, ערנית, חיונית. גם המשפחה שלי שותה וכולנו נהנים מהאינטרה. אני ממליצה בחום לכולם לשתות, זה נהדר. אני משתמשת באינטרה כבר 4 שנים. אני חולה במחלה שמחלישה את השרירים, שרירי הנשימה, ומאז שאני משתמשת באינטרה, היה לי חמצן 83 בדם, ועכשיו זה עבר ל-94, שזה נורמלי. הרופא אמר לי שאם אני לא אשתמש בחמצן 24 שעות ביממה, הלב לא יעמוד ואני אמות מזה. והנה, אני 4 שנים אחרי משתמשת באינטרה וזה עוזר לי. אני משתמשת באינטרה כבר 3 חודשים. התחלתי כלקוחה.
לא ציפיתי לכלום. הופתעתי מכך שזה נתן לי הרבה אנרגיה וכוחות. כאבים ברגליים נעלמו, נימול בידיים שהפריע לי בזמן השינה נעלם לחלוטין. מאוד נהנית להשתמש, קל לי להשתמש, כיף להשתמש ונוח ומאוד ממליצה. אנשים נהדרים משתמשים בזה, אנשים נהדרים עובדים בחברה, נהנית לעבוד איתם, ממליצה בחום, חג שמח לכולם. אני לוקח כבר שנתיים אינטרה, ועשה לי, אני מרגיש שינוי גדול בזה, שכבר הייתי נותן לי ערנות, והיה לי כאבי ברכיים שעבר לי, והייתי לוקח כדורים נגד כאבי ראש. מאז אני הפסקתי את זה ואין לי כאבי ראש. וזה מאוד עוזר לי, ואני משתדל כל יום לשתות את האינטרה, שזה טוב בשבילי. משקה אינטרה הוא טעים, נעים, ואני מרגישה שאני יותר פעילה, יותר ערנית, יותר באקשן, כאילו לא מתעייפת כל כך מהר, סבבה לי עם זה. אני הכרתי את אינטרה לפני מעל 14 שנה בארצות הברית, בלוס אנג'לס. הדבר הזה דבר נפלא, עזר לי בנושא של ערנות, גם במערכת העיכול, והפך אותי בן אדם יותר מאושר. הדבר הזה הוא של תערובת של 23 צמחים, זה דבר שהוא בלתי נתפס, כמה הוא מיוחד וכמה הוא עוזר, וזה נקרא, כמו שאנחנו אומרים, בריאות לעצלנים. זה דבר שיש לו תוצאות נפלאות, עדויות מכל העולם, מיליונים של אנשים משתמשים בזה, ואין לזה תחליף. אני שותה אינטרה כבר כ5 שנים. בתוך 5 חורפים לא היו מחלות בבית, לא משתמשים בתרופות, אין כאבי ראש, אין כאבי מחזור. אני מאוד מרוצה. האינטרה עזר לי ועזר להרבה אנשים מהמשפחה שלי וחברות שלי, שעזר להם, אני היה לי כאבי רגליים, שזה עזר לי בכף הרגל, לבן שהיה מגמגם, שזה עזר לו, וילד אחד עם רטלין, שזה עזר לו, לחמתי עם סכרת, שזה איזן לה, לאמא שלי דרכי השתן, לאחותי גם בברכיים הייתה לה בעיה וכאבים, ואני שמחה ואני רוצה שבכל בית יהיה אינטרה, בעזרת השם שכולם יהיו בריאים. אני סבלתי מאז ילדות מכאבים בשרירי התאומים, חייתי עם זה עשרות שנים. כשהתחלתי להשתמש באינטרה לא הייתה לי שום כוונה להשיג בזה מטרה מסוימת, אלא לשפר את איכות החיים. אחרי מספר חודשים של צריכה של אינטרה, חזרתי יום אחד מהעבודה ואמרתי לאשתי, תשמעי, נראה לי שהכאבים בשרירים נעלמו. זו הייתה תופעה מדהימה. ומאז כמעט ולא חוזרים הכאבים, לעתים מאוד מאוד נדירות ופשוט פלאים. אם אנחנו מדברים, אז צריך לזכור גם את הנוטריה, מוצר משלים יוצא מן הכלל, עשה לגברים באופן מיוחד, דברים נהדרים בכל מה שקשור בבלוטת ההרמונית. היום, לפני 10 שנים, נכנסתי למצב של בעיה משפחתית, אישית, שגרמה לכך שאני כבר מאבד את הכוח בגוף ומאבד את האנרגיות שלי. לאחר ששמעתי על האינטרה, חשבתי לעצמי שאני היום כנטורופט ועוסק ברפואה אלטרנטיבית ומאמין רק ברפואה צמחית, אנסה להתגבר בנושא הזה של האינטרה לגביי. המקרים שהיו לי זה שאיבדתי את הכוח מהרגליים, מהידיים, ולא יכולתי לרדת מדרגות. לאחר שתיית האינטרה, תקופה קצרה של 3-4 חודשים, התחלתי להרגיש יותר טוב ויותר חזק. אני רק רוצה לומר לכם, שאולי לא נראה, אבל היום אני כבר עם יום הולדת של 71. אני שותה את האינטרה במשך 4 חודשים כבר, הגעתי ממש בלי אנרגיות כמעט, ומאז שאני שותה את האינטרה, האנרגיות שלי בשמיים, אני ישנה 5-6 שעות בלילה, גם לא מפחדת כבר לקום בבוקר, אני הולכת לחדר כושר בבוקר, הגוף, אם פעם הוא היה צריך להתעורר לאט לאט, עכשיו
מיד אני מתחילה את האימון בפול גז. גם מבחינה חיצונית, יש לי קביעה ביד, שכבר לא כל כך רואים אותה, כי האינטרה עזר להוריד אותה. תודה. אז אני קצת גרועה בהתמדה, אבל כל פעם שהייתה לי בעיה לפני 2.5 כבר, פשוט השתמשתי באינטרה בשימוש הכי פשוט שלה, לטבול ולמרוח חיצונית על האור. אם זה שהיה לי אקזמות בכפות ידיים, אם זה שהעיניים היו נפוחות או עייפות מדי או אדומות מדי, פשוט שמתי רטיות כמו שפעם הייתי עושה בתמציות תה קמומין, עשיתי את זה הפעם עם אינטרה וזה עבד טוב יותר ומהר יותר. שמי שוש גבאי, אני בת 56, אני שותה 10 שנים את האינטרה, בגלל בעיות שהיו לי עיכול, דלקות בגרון, הכל פשוט נעלם. גם בגיל המעבר לא לקחתי שום תרופה, שום ויטמינים, שום דבר, חוץ מהאינטרה. לפני 3 חודשים התחלתי עם הבת שלי בגיל 15.5. היא צריכה לקחת רטלין, ואנחנו לוקחים אינטרה במקום רטלין, וכרגע זה מתחיל לעבוד.